שבת א'. יושב בסתר עליון, בצל שדי יתלונן. אומר לאדוני, מחסי ומצודתי, אלוהי אפתח בו. כי הוא יצילך מפח יקוש, מדבר הבות. בעברתו יעשך לך, ותחת כנפיו תחסה, צינה וסוחרה אמיתו. לא תירא מפחד לילה, מחץ יעוף יומם, מדבר באופל יהלוך, מכתב ישוד צהריים. ייפול מצדך אלף, ורבבה ממינך, אליך לא ייגש. רק בעיניך תביט, ושילומת רשעים תראה. כי אתה, אדוני, מחסי, עליון שמת מעונך. לא תאונה אליך רעה, ונגע לא יקרב באוהליך. כי מלאכיו יצב לך, לשמורך בכל דרכיך. על כפיים יישאונך, פן תגוף באבן רגליך. על שחל ופתן תדרוך, תרמוס כפיר ותנין. כי בי חשק ואפלתהו, אסגבהו כי ידע שמי. יקראני ואענהו, עמו אנוכי וצרה, אחלצהו ואכבדהו, אורך ימים אסביעהו ואראהו בשועתי.